הרכב בישראל עובר מהפך. עוד ועוד לקוחות פוזלים מכיוונן של מכוניות קטנות ומכוניות ידניות. אך שוק צי הרכב עדיין מעדיף מכוניות משפחתיות בעלות מנועי 1.6 ליטרים ותיבת הילוכים אוטומטית. כעת מצטרפת לשוק זה מתחרה נוספת, קיה פורטה החדשה. הפורטה חולקת פלטפורמה עם מכונית נוספת המשווקת בישראל, יונדאי i35. במבט ראשון, הפורטה צולחת בהצלחה את מבחן החניון. בדומה לפורטה היוצאת, גם הדור החדש מעוצב באופן יחסית שמרני, אך עדיין מדובר במכונית נאה. מבפנים, הפורטה מרגישה איכותית למדי, מרווחת מאוד ומצוינת בשפע של תאי אחסון. לחובתה של הפורטה תירשם תנוחת ישיבה מעט בעייתית שנובעת ממושב קשה. מאחור, הפורטה מרווחת למדי הודות לבסיס גלגלים באורך 2.7 מטרים, נתון זהה לזה שיונדאי i35 ומצוינת גם בפתחי מזגן אחוריים. תא המטען עצמו גדול, אך שפת ההתנה שלו מעט גבוהה. מקדימה שוכן מנוע בנפח 1.6 ליטרים המפיק 130 כוחות סוס. בפועל המנוע יעיל אך אינו נמרץ ודורש רגל כבדה, מה שמתבטא גם ברמות הרעש החודרות לתא הנוסעים. ההתנהגות עצמה שופרה באופן ניכר ביחס לדגם היוצא. הפורטה הקודמת הייתה מכונית נוקשה יחסית, ואילו הדגם החדש מאופיין בהתנהגות כביש יותר רכה ונעימה. עם זאת, הפורטה החדשה עדיין אינה נוחה ברמה שמציעות חלק מן המתחרות מאירופה ונוטה לקפץ מעט על בורות ושיבושי כביש. לסיכום, הפורטה החדשה מהווה קפיצת מדרגה ביחס לדגם היוצא, אלא שלא הכל ורוד. כידוע, בפלח השוק הסואן של המכוניות המשפחתיות, שמתומחרות רובן במחירים זהים, לפורטה הקודמת הייתה נקודת יתרון. היא הייתה זולה מן המתחרות, מה שהבטיח שווי שימוש מעט יותר נמוך. כעת מחירה של הפורטה זהה למתחרות, ובהתחשב בעובדה שהשוק הולך ומצטמצם, והמתחרות הישירות מבית אופל, יונדאי ופורד נהנות מהצלחה נאה בשוק, התחרות עשויה להיות קשה במיוחד. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.